בית סוהר זה עולם אחר. אין רגע דל, זאת עבודה מאתגרת. מילדות חלמתי להיות בשב"ס. אבי זכרונו לברכה, הני אבוריש, היה קצין בכיר בשב"ס. היה לנו קשר מיוחד. הוא היה בשבילי השראה. כשאתה סוהר ביטחון, יום-יום אתה לומד משהו חדש. יש אירועים כמו קטטות שהתפקיד שלנו הוא להגיע כמה שיותר מהר. מרגיש לפעמים שאני חי בסרט אקשן. זאת עבודה שהיא גם קריירה. אני רואה את עצמי משתלב בארגון במסלול לקצונה. הגעתי למקום עבודה מצוין. אני מרוצה מעלת השכר, ויש הטבות או תנאים מצוינים. אתה מכיר הרבה עבודות שעובדים יום כן, יומיים לא? לא מכיר? לא מכיר. אז תכיר, יש שב"ס. שב"ס, בלב הביטחון הישראלי, תנופת הגיוס נמשכת, תנאים מועדפים ושכר מתגמל. פרטים באתר שב"ס.